שלום. יש אמירה עתיקה שאומרת שכל פורענות שבאה לעולם מגיעה תחילה ליעקב, וזה נכון. אבל מה שיותר נכון מהאמירה הזאת, זאת האמירה שכל פורענות שבאה ליעקב, כלומר לישראל, מגיעה קודם כל לירושלים. שכאן בעיר הזאת, למרות שהיא רק עיר אחת, לא גדולה מדי במונחים של העולם, כאן בעיר הזאת יש לנו את כל הצרות, את כל המתחים, את כל הקונפליקטים שמדינת ישראל מתמודדת איתה היום, ותתמודד איתם גם ב5 או ב10 שנים הקרובות. בין דירות פאר לשכונות של עוני, בין חרדים לחילונים, בין יהודים לערבים, בין דמוגרפיה לפוליטיקה ולמרחב הציבורי. אבל אני חושב שירושלים היא לא רק המיקרוקוסמוס של ישראל, ירושלים היא לא רק המחסן או כדור דולר של צרות. ירושלים היא גם הפתרון. כן, אני מאלה שמאמינים אבל שיש נקודה ברצף של הזמן. יש אירוע ברצף של האירועים, יש מקום שאם נטפל רק בו, אז הכל יהיה בסדר. לא, זה לא משהו שיקרה בבת אחת, זאת אומרת, זה לא שהעולם יצבע כולו פתאום בצבעים של ורוד. אין איזה כפתור כזה גדול שאם רק נלחץ עליו אז הכל יהיה בסדר. לא, לא, זה לא עובד ככה. גם אם נמצא את הכפתור הזה כדי ללחוץ עליו, זה לפעמים ידרוש חיים שלמים של אנשים ועבודה נוראה, אבל נורא קשה. אבל כן, אני מאמין שיש נקודת הכרעה. יש נקודה ארכימדית, אם תרצו, שאם נחזיק אותה חזק, נוכל להתחיל ולהזיז את העולם. אני מצאתי את הנקודה שלי. פה, בירושלים. זה לא שבאתי לירושלים כדי לשנות את העולם, אני לא מאלו. אתם מכירים את האנשים האלה? שכבר בגן הם נלחמו על צדק חברתי? שתמיד רצו למועצת התלמידים? שברחו מבית ספר כדי להשתתף בהפגנות? לא אני. עד גיל 18, האמת, הייתי בדיוק להפך. התעסקתי בעצמי, בצרות שלי, באתגרים שלי, או במה שחשבתי אז שהם הצרות שלי והאתגרים שלי, והיום אני מבין שהם היו ההזדמנויות שלי, הם עשו אותי למי שאני. יותר מזה, אחרי ששירתי 6 או כמעט 7 שנים בצבא, חשבתי לעצמי שאני את שלי עשיתי. באמת, די, נתתי את כל מה שהייתי צריך אל הכלל. והנה, אחרי שהשתחררתי, הגיע הזמן סוף סוף לחזור שוב ולטפל בעצמי. אז השתחררתי והגעתי לכאן, לירושלים. התחושה שאני זוכר הכי חזק מהתקופה הראשונה שלי בירושלים היא הפחד. אתם מבינים, בצבא הייתי מישהו, מפקד, כזה אחד עם מדים ונשק ודרגות, עם סיכות וסמלים, כל דבר שגורם לגבר להרגיש טוב. והנה פה הרגשתי ערום. הייתי לבד, אחד מהרבה. יותר מזה, בצבא קמתי כל בוקר לבוקר של משמעות. הרגשתי שיש תכלית, שאני חלק ממטרה יותר גדולה, חלק מחבורה של אנשים. וכאן התעוררתי כל בוקר למה? לעוד קורס באוניברסיטה? חשבתי לעצמי, מה? זה כל החיים? איזה פחד. ואז ביום חמישי אחד עליתי בעלייה שמובילה לקמפוס של האוניברסיטה העברית בהר הצופים. על המדרכה לידי ראיתי מלא סטודנטים הולכים תיקים גדולים כאלה על הגב. אמרתי לעצמי, טוב, זה לא תיק של לפטופ או סנדוויצ'ים. כששאלתי, הסבירו לי שבתיקים האלה יש את הבגדים לסוף השבוע, שהסטודנטים לוקחים איתם את התיקים לשיעורים, ומיד אחרי השיעור האחרון, כדי לא לבזבז זמן, עולים ישר על האוטובוס שלוקח אותם רחוק מכאן. אתם יודעים, לקצה של כביש 1. ואמרתי לעצמי, אלוהים אדירים. הרבה אנשים בירושלים מדברים עם אלוהים, זה בסדר. העיר הזאת שקדושה ל3 מיליארד אנשים, העיר הזאת שהתפללנו אליה במשך 2000 שנה, העיר הזאת שהסבים והסבתות שלנו אמרו לשנה הבאה בירושלים כזאת לחלוכית בזווית עין, כי לא האמינו שזה אפשרי. מהעיר הזאת כולם בורחים? מהעיר הזאת כל האנשים האלה, האמיצים, המוכשרים, הצעירים, מהעיר הזאת הם לא יכולים לבלות בה או לסבול לבלות בה אפילו עוד שעה אחת? כי הבריחה הזאת, אתם מבינים, היא לא רק הבריחה מזה שבעיר הזאת קשה, וקשה בעיר הזאת, אתם יודעים. יש פה מתחים ויש פה בעיות, יש פה צרות, יש פה פורענויות שבאות כל הזמן. לא קל לחיות בעיר הזאת. כל דבר פה טעון, כל דבר מסובך. אפילו הדברים הכי יומיומיים. מה אתה לובש? ובעיקר מה את לובשת. מה אתה בונה? בעיקר מאיזה צד של הקו אתה בונה את זה. אתם יודעים, לא קל לחיות עם כל הקדושה הזאת, עם 2000 שנים של ההיסטוריה, זה נכון. אבל הבריחה מההתמודדות עם הבעיות של העיר, היא הבריחה גם מעצמנו. כי אי אפשר לברוח מזה באמת. הצרות האלה הגיעו הרי גם בסוף, לשם, לקצה של כביש מספר 1.
כי הבריחה מההתמודדות, הבריחה ממה שקשה, הבריחה להיות עם מישהו שהוא שונה ממני, שהוא אחר, הבריחה הזאת היא בריחה מעצמנו, כי כאן בארץ הזאת חיים של מאבק. כאן בארץ הזאת צריך לדעת לחיות גם עם מישהו שהוא שונה ואחר, מישהו שהוא לא כמוני. וחשבתי לעצמי שאם נצליח רק קצת, אם נצליח לקרב את הסטודנטים רק קצת אל העיר הזאת, אז לא נתקן את כל הבעיות של העיר, ובטח לא נתקן את הבעיות של מדינת ישראל. אבל נתחיל לזוז לכיוון הנכון. תהיה לנו איזו נקודת אחיזה כזאת, נקודה ארכימדית חזקה, נתפוס אותה חזק, ואז נוכל להתחיל להזיז את העולם. חשבתי לעצמי שאם נוכל לגרום לסטודנטים להסתובב בסמטאות של 100 שערים ולהרגיש שם בנוח, למרות שכל האנשים שם מאוד שונים מהם וחושבים לגמרי אחרת בכל הדברים החשובים, אז עשינו משהו. חשבתי שאם נוכל לגרום להם ללכת בסמטאות של העיר העתיקה ולהקשיב לשפות אחרות שהם לא מכירים, ולפעמים אולי קצת מאיימות עליהם. חשבתי שאם נוכל לגרום להם להגיע לתוך מרכז העיר וליצור בעצמם מרחב ציבורי אחר, אז עשינו משהו. טוב, זה לא סיפור של הצלחה מטאורית. זה לא הייטק. רק הרבה עבודה קשה. האמת היא שבכלל הדבר הראשון שעשינו היה סוג של כישלון גדול. משום מה חשבתי לעצמי שכדי להביא סטודנטים למרכז העיר, כדאי שאני ארגן להם באחת הכיכרות ערב של שירה בציבור. עכשיו, אני בשירה בציבור רק עושה עם השפתיים ומוציא קצת אוויר. שלא רחמים על אלה שלידי. אבל בערב הזה שרתי בקולי קולות, כי הכנו מקום ל400 והגיעו 4. אני ורועי ושני השוטרים שבאו להבטח. אז אמרתי לרועי, בוא נשיר. אנשים לא יבואו למקום ששקט, ישמעו שירה, יצטרפו. אז שרנו. ועוד שיר. ועוד שיר. הם לא באו. באמת אני עם שירה בציבור גמרתי. אבל היום 10 שנים אחרי, ואחרי שהחבר'ה של רוח עשו כמה מאות של אירועים סופר מוצלחים במרכז העיר, היום 10 שנים אחרי שיש כמה אלפים של סטודנטים שמצאו מקומות טובים להתמחות ועבודות טובות בירושלים ונשארו לגור, היום אחרי שיש קבוצות של סטודנטים גרות, כמעט בכל שכונה קשה בעיר. לא, הם לא באו לעזור או להושיט יד. לגור, לתקן את השכונה מבפנים. היום אחרי שההגירה השלילית נעצרה, היום אחרי שאני מגזים רק קצת, אתה לא יכול לחצות את הרחוב בירושלים בלי שמישהו יעצור אותך וידבר איתך על כמה חשובים צעירים לעיר, ואיזה דברים טובים קורים כאן. אני מרגיש שהדברים מחלחלים גם הלאה. אני מרגיש שגם מחוץ לירושלים, בשאר המקומות, קורים דברים טובים, שיותר ויותר אנשים מוכנים להתמודד, יותר ויותר אנשים מוכנים לקחת אחריות על המקום שהם חיים בו. אני לא יודע מה אני אעשה ב10 שנים הבאות. אני מרגיש שאני משתנה, אני כבר לא יכול לעשות בדיוק את אותם הדברים שעשיתי עד היום. אבל מה שאני לא אעשה, אני אקח איתי את השיעור שירושלים לימדה אותי. שכל פורענות שבאה לעולם היא גם הזדמנות. כל פורענות היא גם חדשות טובות. תודה.